אוי, סליחה, לא ראיתי שאתה פה. את בסדר? לא. אני יכול אולי לעזור לך? לא. אולי, התיק שלי. את זוכרת אולי איפה שמת אותו פעם אחרונה? לא. תנשמי שנייה, זה רק תיק, אנחנו נמצא אותו, אוקיי? אתה כזה נחמד אליי, כי אתה לא יודע איזה דוחה אני. נראה לי קצת קשה עם עצמך. תאמין לי שהיית מסכים איתי אם היית יודע מה עשיתי. את לא נראית לי דוחה. אני לא. כאילו בחיים לא התנהגתי ככה. אחותך, היא מוציאה ממני דברים שלא ידעתי שיש בי. מצחיק, גם לי זה קורה איתה. כן, אבל אתה אח שלה, זה ברור שאחים עושים דברים מגעילים אחד לשני. תכלס, אני בכלל לא יודע מה עשית לה. אאוץ'. מה זה, אפליקציה? איך עשית את זה? תשאל את השכנה שלכם. היא נתנה לי. את זאת שעושה לה את החרם? אתה רואה? עכשיו גם אתה חושב שאני דוחה. אני צריכה ללכת מפה. אבל למה? מה היא עשתה לך? תמוז. גם לקחה לי את הסולו וגם עשתה את זה כאילו במקרה. אוי! שקמה חולה, אז אני יכולה רק אם אתם רוצים להחליף אותה ולא להחזיר לה אף פעם את התפקיד שלה. לא משנה. זה מה שהיא עשתה? זה באמת דוחה לקחת לך את הסולו בריקוד. בשיר. מה? לא בריקוד, בשיר. עזוב, אתה אח שלה. אתה צריך להיות בצד שלה. תודה בכל מקרה. הלו. את לא מאמינה מה גיליתי עכשיו. אתה מאומץ? מה, לא. למה שאני אהיה מאומץ? לא יודעת, סתם ניסיתי לנחש. אז מה התשובה? אחותי החצופה הזאת שיקרה לי ולהורים שלי שהיא רוקדת במופע הגדול. היא בכלל שרה שם. אוקיי. אוקיי? היא יודעת טוב מאוד שזה ירגיז אותי. ומה זה קשור אליך? עובדה שהיא שיקרה, ואני בפוקס גיליתי את זה. תמוז ממש לא תמימה. פשוט יודעת שזה יעצבן אותי וירגיז אותי. היא ממש מתוחכמת בדברים האלה, והיא יודעת טוב מאוד מה היא עשתה. אני עדיין לא מבינה מה היא עשתה. אני לא יודע להסביר. זה פשוט הרגשה כזאת שהיא, כל דבר שהיא רוצה לעשות, אז היא פשוט מצליחה. אז מה, אם יש לי עכשיו דבר אחד שהוא שלי, אז את צריכה להידחף גם אליו? נטע? כן, אני שומעת. נו, ואת מבינה אותי? אני מבינה מה אתה אומר, אבל לא רואה את זה ככה. אז איזה עוד אופציה יש? מה הקשר בין זה שהיא מופיעה לבין זה שאתה כותב שירים מדהימים ומבצע אותם מדהים? עכשיו את סתם מתחנפת אליי. אני מתחנפת, אבל לא סתם. לא, נו, באמת. באמת, באמת. מה זה קשור אליך? אם אתה רוצה לשיר, אז תשיר כבר. יש הרבה תחרות בעולם הזה, דורי, ואם אחותך רוצה לשיר, אז שתשיר. יש מקום לכולם. טוב, נו, די, כבר לא כיף לי בשיחה הזאת. ביי. בגלל שאני צודקת. כן, נו, ביי. ביי.